היי, היום אראה לכם תוכנת AI מעולה שמאפשרת יצירת חידונים, ששמה QuestionWare. התוכנה מעולה לתלמידים ומורים, להכנת חידונים בשילוב תוכנות אחרות, באופן מהיר ואוטומטי. התוכנה מאפשרת יצירת חידונים בקהוט, קוויזיז, בלוקט, גוגל פורמס ועוד. לאחר שנרשמים, לוחצים Try it out. אני אראה לכם דוגמה גם בעברית וגם באנגלית. אני אתחיל באנגלית, בוחרים את השפה, אנחנו נשאר על אנגלית. פה אנחנו רושמים את השם. פה ברידינג יש לנו 3 אפשרויות. 1. לא לרשום כלום ולתת לו באמצעות AI לחפש ולמצוא לנו שאלות לחידון. אפשרות שנייה, לכתוב או להדביק את המאמר. האפשרות השלישית זה להדביק את הקישור, שזה מה שאנחנו נעשה. אני אדביק קישור, הוא ידביק לנו את הקישור. ופה שאנחנו נגלול למטה, ניתן להגדיר דגשים לשאלון. פה אנחנו נלחץ Generate Set. זה החידון שלנו. פה ניתן להגדיר לו כל מיני פילטרים לחידון. פה אנחנו נסמן את השאלות שאנחנו רוצים. ניתן לבדוק את התשובות לשאלות באמצעות גוגל. ואחרי שסיימנו לעשות את הכל, נלחץ אקספורט. יש פה כל מיני אפשרות של הורדות. בלוקט, קנבאס, קהוט, קוויזיז ועוד. אנחנו נעשה בלוקט. הוא הוריד לנו את זה. ועכשיו נפתח את זה. ניכנס לבלוקט. פה אני אבחר את זה. ייתן את השם. נלחץ Create, Upload. אני אעלה. והוא עשה לנו בכך שהוא העלה לנו את כל השאלות והחידון שלנו מוכן. עכשיו אני אראה לכם אפשרות בעברית. אני אכתוב פה את השם. אבחר היברו. ופה אני עכשיו לא אכתוב כלום, אני אתן לו לעשות את זה. אני אלחץ Generate. וזה החידון שהוא נתן לנו. גם פה ניתן להתעסק עם הפילטרים, לבדוק את התשובות עם גוגל, אקספורט ולהוריד. אם אהבתם את הסרטון, הירשמו לערוץ, סמנו לייק ותנו תגובה.